באלף השלישי, פעילות ספורטיבית הפכה באופן חסר תקדים לחלק בלתי נפרד מתרבות הפנאי. המרחבים האורבניים, הפארקים, הכבישים והגינות הציבוריות הפכו למגרש המשחקים של יותר ויותר אוכלוסיות מכל הגילאים. במסגרת מציאות זו קיים צורך משווע לא רק לאנשי מקצוע המתמחים בהכוונה בכל הקשור למניעה וטיפול בפציעות הספורט הנלוות. תואר בספורט תרפיה מעניק לבוגריו בסיום הלימודים מקצוע נחשק ומאתגר ביותר. במסגרת הלימודים בחוג לספורט תרפיה ילמדו הסטודנטים לראות את הספורטאי באור הוליסטי הרבה יותר. לצד קורסי ליבה כגון אנטומיה ופיזיולוגיה של גוף האדם, ילמדו קורסים בתחום הפסיכולוגיה והסוציולוגיה של הגוף. המטרה הינה להקנות לסטודנטים שלנו ארגז כלים רחב ככל האפשר. באמצעותו יוכלו להבין את המטופל על כלל רבדיו. ספורט תרפיה תואר ייחודי אשר קיים רק אצלנו בקריה האקדמית אונו. זה חוג שמורכב מסגל מרצים מובילים בתחומם בארץ. חוג אשר לא מתפשר על מקצועיות, ועם זאת דוגל ביחס חם ותשומת לב אישית. התואר מאפשר להם בין השאר לעבוד עם קבוצות ספורט מגוונות, לעבוד עם אוכלוסיות בעלות צרכים מיוחדים, לפתוח קליניקה טיפולית ולהכין באופן אישי ספורטאים מקצוענים לקראת תחרויות ופעילות עונתית סדירה. סקרנתי אתכם? אתם מעוניינים לשמוע עוד? דברו איתי.